שלוש. מה זה חדשות? שלוש. אני אתה תגמור כל הג'יגה שלך, לא? לא, זה ארבע ג'יגה. ארבע זה. מחר הוא אולימפוס חדש, יש לו 14 פיקסל. או, יפה. וג'יגה ארבע, וכמה זה 500 שקל. לא יקר, שבל. 14 פיקסל? כן, טוב. אתה כמה פה? שמונה או עשר. אתה לא יודע? אני עשר. עשרה. אבל גם עשר זה מעולה. מה חדש? לחיים, לחיים. זה חשוב. זה חשוב. זה כל הזמן על הרצפה. אה, כן. אבל למה אתה עושה וידאו?